ערב טוב, היום את עדנה, את מביאה רעיון בלעדי עם בחור שנסע לנברסקה לקנות שם צורכי משרד בלי חשבונית. תספרי לי על זה קצת, בואי תגידי לי מה היה שם. את יודעת, תספרי לי, תגידי פרומו. אני אדבר, מה אתה ספרי לי, ספרי לי, ואתה לא נותן לי לדבר. היה והיינו, עכשיו הנה אני פה, הייתי בסרט. אדוני, חכה, אתה תשמע את השאלה קודם ואז תגיד, קדימה, תורך. כי לדבר רגע, אני רוצה לספר להציג את עצמי. אבל אני הייתי קודם, אתה אחר כך, כן. יש לי גם כמה זכויות, אני נסעתי לנברסקה לקנות שם ציון משרדי, חשבתי לקבל הקלות מס שם, אני רוצה לקדם את הביזנס. אז אמרו לי שם זה מורמונים, בסוף טקסיטי, נסעתי לשם, לא אמרו לי אין פה כלום, שום דבר. אל תגיד לי מורמונים. לא, מורמונים. אני ידעתי זה קודם, חכה. אני ידעתי שאני אוהבים לא, מורמוני אחד. אני מורמוני. אני אמרתי להם, אני מורמוני, שם לכם 40 שקל, אתם נותנים לי קודם כל את זה, דבר שני חשבונית, קבלה. אני לא יודעת מה להגיד להם בשלב הזה. למה אתה מפליץ פה? היה פה שיגעון קודם. אדוני, אנחנו שנינו יודעים שאתה הפלצת, שנינו יודעים, אל תעשה פרצוף. לא, בוא, אתה יודע מה? אם אתה לא מודה, אני גם אומרת, זה לא אני, זה אני. אתה חושב שזה אני הפלצתי? לא, כולם יודעים פה. קחי 100 שקל, הנה. לא רוצה 100 שקל, אתה תודה שאתה הפלצת, וזהו, בוא נגמור את הרעיון. אתה הפלצת. הוא הפליץ פה. אני יודעת שהוא הפליץ פה. בוא, אדוני, שנינו יודעים מי הפליץ, אתה תודה עכשיו, תודה. תראה, את הבאת רעיון מזעזע פה, אני לא יודע מה להגיד לך. קודם כל, את מפוטרת לאלתר, כספית החפצים שלך. לא, סליחה, אתה לא תפטר אותי. אתה לא תפטר אותי. זהו, הוא היה, עכשיו שאנחנו היינו קודם, הוא הפליץ, וכולם יודעים שהוא הפליץ. הוא אמר לי, אני לא הפלצתי, אני כן הפלצתי.